שלום לכולם, כאן דור דנאי, וכעת נבצע את חלקו השני של האיפוס הידני לרכיבי מנגנון ההדפסה במערכת Windows. ראשית, יש לפתוח את עורך הרישום. לשם כך, יש ללחוץ על תפריט ההתחל. בפנים יש ללחוץ על כל התוכניות. לאחר מכן יש ללחוץ על עזרים, ובעזרים יש ללחוץ על הפעלה. בחלונית ההפעלה יש לרשום את הפקודה הבאה, reg edit. לאחר מכן יש ללחוץ על אישור. בחלון שנפתח, עורך הרישום, יש להרחיב את HKey Local Machine. לאחר מכן יש להרחיב את System. כעת יש להרחיב את Current Control Set. ואז יש להרחיב את Control. כעת יש להרחיב את Print. ולאחר מכן יש להרחיב את Environments. כעת יש ללחוץ במקש הימני על Windows NT X86 או במערכות 64 סיביות על Windows X64. בתפריט שנפתח יש לבחור ביצא. בחלון שנפתח יש לבחור בשם לקובץ, לדוגמה 1. בנוסף, יש לבחור בתיקיית יד לשמירה, לדוגמה שולחן עבודה. ואז יש ללחוץ על שמור. כעת יש להרחיב את התיקייה שלחצנו עליה קודם. בתיקיית רישום זו קיימות מספר תיקיות. יש למחוק את כל התיקיות שאינן בשם Drivers או Print Processors. כדי למחוק תיקייה, יש ללחוץ עליה במקש הימני. בתפריט שנפתח יש לבחור במחק. בהודעת האזהרה יש ללחוץ על כן. לאחר הסרת התיקיות המיותרות, יש לצמצם את תיקיית הווינדוס שהרחבנו. ובנוסף, יש לצמצם את תיקיית Environments. כעת, יש ללחוץ במקש הימני על Monitors, ובתפריט שנפתח, יש לבחור ביצא. בחלון שנפתח, יש לבחור בשם לקובץ, לדוגמה 2. ואז, יש ללחוץ על שמור. כעת יש להרחיב את התיקייה שלחצנו עליה קודם. בתיקיית רישום זו קיימות מספר תיקיות. יש למחוק את כל התיקיות שאינן בשמות הבאים: PJL Language Monitor, Local Port, BJ Language Monitor, Standard TCP IP Port ו-USB Monitor. שוב, כדי למחוק תיקייה, יש ללחוץ עליה במקש הימני, ובתפריט שנפתח יש לבחור במחק. בהודעת האזהרה יש ללחוץ על כן. לאחר שנמחקו כל התיקיות המיותרות, ניתן לסגור את עורך הרישום. כעת יש לסגור את המחשב ולהפעילו מחדש כדי להכיל את ההגדרות. לאחר ההפעלה מחדש, יש להתקין שוב את המדפסות שברשותכם. לסיכום, כך מבצעים איפוס ידני לרכיבי מנגנון ההדפסה ברקע. עד כאן להיום, והמשך עבודה נעימה.